שלום לכולם, אנחנו שוב בתוכנית הגרפולוגיה שלנו לגבי נושא של תורת הטיפוסים. אנחנו לומדים על טיפוסי בני האדם. היום הטיפוס שעליו אנחנו נלמד הוא הטיפוס האינטגרטיבי. מה זאת אומרת אינטגרטיבי? אינטגרטיבי, לשון הרמוניה ושלמות. משהו מאוד אחיד, מאוד שלם, מאוד אמיתי ומאוד עושה. נתחיל לאט לאט עקב בצד אגודה להסביר. בכל אדם, אבל בכל אדם, יש איזשהו קיום וצורך להגיע להרמוניה רגשית וחברתית. בין הרמוניה בינו לבין עצמו, בין הרמוניה בינו לבין הזולת, לבין האישה, לבין הילדים, לבין השכנים, וגם לגבי גברת שוורץ ברקנדוביץ'. אופי מולד שלא נפגע מהחברה וממצבים בחיים. אינטגרציה, ואדם מאוד אינטגרטיבי, זאת אומרת זה אדם שלא כל כך נפגע ממצבים שונים בחיים שיזיזו אותו ואת האופי שלו. ידוע שנושא הילדות של האדם מאוד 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 חשובה, זאת אומרת אנשים שחוו חוויות בילדות שלהם, ייתכן מאוד שהסיטו את כל האופי שלהם לכיוון מסוים, אם זה ימינה או אם שמאלה, ואם הם לא מטפלים בשורש הזה כמו שצריך, יהיה להם קשה אחר כך להתאקלם במהלך החיים בהמון דברים. איזון וכוח שמגיע מתוך תהליך של רציונליזציה. מה זה רציונליזציה? רציונליזציה זה סוג מסוים של מנגנון הגנה מאוד מאוד חיובי שיש לאדם. ישנם מנגנוני הגנה שליליים, וישנם מנגנוני הגנה חיוביים. מה ההבדל בין מנגנוני הגנה חיוביים לבין מנגנוני הגנה שליליים? מנגנון הגנה חיובי, זאת אומרת שאדם מרגיש מצוקה, הוא משעמם לי, מה אני אעשה? טוב, אם משעמם לי, אני אלך לגברת שוורץ ברקנדוביץ' יעזור לה להרים את הסלים. יופי, היה לי מאוד משעמם, הלכתי, עזרתי לגברת, להרים את הסלים, עשיתי מצווה בזמן השעמום, זה מנגנון הגנה רציונלי. זאת אומרת, עשיתי משהו מאוד חיובי. רע לי, כתוצאה מהרע הזה, עשיתי משהו מאוד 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 טוב. עוד דוגמה קצת שונה למנגנון הגנה של רציונליזציה. בן אדם לומד בבית הספר והחברה לא כל כך מסתדרת איתו, והוא לא כל כך מסתדר עם החברה. אך בכל זאת, הוא מפעיל לעצמו מנגנון, שהמנגנון הזה נקרא רציונלי, אני הולך והולך להיות התלמיד הכי טוב בכיתה, כמו שקוראים החנון של הכיתה. אבל אם תשימו לב, החנון הזה הוא הכי טוב. מתי אתם צריכים את החנון הזה? נכון, אתם נותנים לו כפות ובטיול לאנגדי שמים עליו קצת משחת שיניים. אבל מתי צריכים אותו? בשיעורים, במבחנים. זה מנגנון הגנה שהוא רציונלי, מנגנון הגנה חיובי. מתוך המצוקה שלי אני פונה לדרך החיובי ולא פונה לדרך השלילי. לא פונה לסמים, לא פונה לשתייה, לא פונה לבריחות, לא פונה לנרקסיזם, לא פונה לרפורמטוריות, לא פונה לסוג מנגנון הגנה אחר. הרמוניה מתוך סיפוק חיי הרגש והעברת הדחפים למקומות טובים. זאת אומרת, הטיפוס האינטגרטיבי הוא טיפוס שדואג להרמוניה ולאינטגרציה גם בתחומים מאוד חשובים. הוא אוהב לאכול אוכל הכי טעים, הכי טוב בעולם, אוכל. אבל אם בן אדם אוכל, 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 נהיה שמן. אני לא רוצה להיות שמן. ואת תאוות האכילה שלי אני רוצה לנווט אותה לכיוון החיובי. אז ביום שבת, ידידנו היקר מבשל. מה הוא מבשל? מבשל צ'ונט, סלט חצילים, סלט עגבניות, סלט כזה, חומה, הכל מסודר. הוא מעביר את זה לכיוון החיובי שיש. בואו נדבר קצת על הטיפוס באופן כללי. טיפוס זה עשיר בחוויות בעולמו הפנימי. הוא שופע מרץ, חם מאוד, צמא לפעול בחברה. הוא אוהב מאוד אתגרים. הוא אוהב אתגרים ומטפל בהם כמו שצריך. הוא אוהב להתגבר עליהם. הוא יוזם, הוא מגשים. יש לו אישיות שמתפתחת מתוך שירות לחברה. האישיות שלו מתפתחת מתוך נתינה. כאשר הוא נותן, הוא נותן, האישיות מתפתחת. הוא מתחבר בקלות, משתף בקלות, לא על מנת לקבל פרס. לא על מנת לקבל פרס.
ישנם אנשים שכל דבר שהם נותנים על מנת לקבל פרס. הלכת עם מישהו ברחוב גם בשפת גוף. אתה הולך עם מישהו ברחוב, פוגש אותך. או, שלום, אתה נפלא לו, מה שלומך? תן לך חיבוק, הולך איתך כמה צעדים קדימה, תדע, הוא צריך ממך משהו דחוף. לא סוג מסוים של נחמדות שמגיע לידי אינטרס. כיוון שהוא מסתגל ערני ומעורב, הוא שומר על איזון בגישה לחיים. האינטגרטיבי מאוד שומר על איזון בגישה לחיים. הוא תופס דברים בשלמותם. הוא לא קטנוני לפרטים הקטנים. טיפוס חרוץ, דינמי, עצמאי, בעל כוח השפעה. איש של רעיון, איש של יוזמה. מעדיף מקצועות המדברים מלב אל לב. האינטגרטיבי תמיד יכול להימצא בפעולה ובעשייה. מה זה טיפוס אינטגרטיבי? איך אנחנו מזהים טיפוס אינטגרטיבי בכתב היד? וכיצד אנחנו לומדים לעשות גרפותרפיה כדי להיות קצת יותר אינטגרטיביים? נכון, ציירנו כאן איזה סוג מסוים של אדם שלם. אך לפני זה ניגע באיזושהי נקודה מאוד חשובה. כל מה שאמרנו עד עכשיו על האינטגרטיבי היו דברים מאוד אמיתיים, מאוד נכוניים, אבל גם מצטיירים איזה דמות מושלמת כזאת. איפה כן האינטגרטיבי נופל במרכאות? אנחנו יכולים לראות דבר מאוד מעניין. אצל האינטגרטיבי, אם נשים לב, הוא תמיד מחפש את השלום ואת החדווה ואת האהבה. זאת אומרת, אם האינטגרטיבי יהיה מנהל חברה, ובחברה הזאת, אחד מהפועלים שיש לו 7 ילדים, קצת לא היה לויאלי למערכת. קצת מעל באמון המערכת. מצד אחד האינטגרטיבי צריך להיות לויאלי למערכת. מצד שני, גם יש פה טיפוס 7 ילדים. אז אולי הוא יעגל את הפינה הזאת, יעשה שלום ולא תמיד יחפש את הצדק ב-100%. הוא ידע גם לחברה שתהיה בסדר, הוא ידע גם לעובד שיש לו 7 ילדים ויהיה בסדר. זאת אומרת, הוא יפספס קצת את הצדק, כיוון שהוא מחפש כל הזמן את השלום. זאת אומרת שלעיתים תמיד מחפשים, נכון, להיות צודק כל הזמן זה להיות לא אנושי. מישהו כל הזמן צודק, סימן שהוא לא אנושי. אבל באיזשהו מקום צריך גם לדאוג לשלום וגם לדאוג לצדק. והחיבור של השלום והצדק, זה צריך לדעת איך לעשות את זה בצורה הנכונה. בואו נתחיל לראות לאט לאט עקב בצד הגולל לגבי כתב ידו של האינטגרטיבי. כתב ידו של האינטגרטיבי, כמו שנראה לנו כאן, מה שאנחנו רואים לפנינו, זה כתב, אם נשים לב, כתב בריא, חזק וטוב. התנועה של כתב היד היא מאוד מאוד זורמת, מאוד מאוד חיובית, מאוד מאוד נחמדה ונעימה. האזור העליון עולה כמו שצריך. האזור התחתון יורד כמו שצריך. זאת אומרת, התנועה והמרחבים, מרחק בין אותיות, בין מילים שווה. אם נשים לב, הרווח בין המילים, רווח בין המילה הזאת למילה הזאת, למילה הזאת הוא רווח שווה. רווח בין אותיות, רווח שווה. זווית הכתיבה ימנית ישרה, בין 75 מעלות ל-90 מעלות. זווית הכתיבה ימנית הרמונית. יש איזושהי הרמוניה. אם נסתכל בכתב היד הזה לגבי השטף הכתיבה, השטף זורם חי. השטף והטמפו של הכתיבה מאוד חשובים בזרימה של האדם לנפש שלו. כאשר הנפש של האדם זורמת, חיה, מתלהבת, אנחנו נראה גם בכתב היד שיש איזושהי הרמוניה שזורמת. אם נשים לב, הירידות למטה מאוד נכונות. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על אזור עליון, אזור אמצעי ואזור תחתון, אנחנו מדברים על שלמות שקיימת בין שלושת האזורים. בין הרוח, בין הנפש, בין הנשמה. בין האגו, בין הסופר אגו לבין העיד. בין שלושת החלקים שמאזנים את נפש האדם. אם נשים לב גם לחיבורים ולכישורים שיש בכתב היד. כישורים, כאשר מה ההבדל בין כתב מקושר לבין כתב מופרד? כאשר יש הפרדה בכתב היד, כל אות ברורה בפני עצמה, זאת אומרת, יש בן אדם שרואה טוב את הפרטים כמו שצריך. אנשים עם כתב יד מאוד מופרד, זאת אומרת שהם אנשים ברורים. מבחינתם, כל דבר צריך להיות ברור, כל חלק צריך להיות ברור, ומהבחינה הזאת הם יכולים להיות מאוד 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 מסודרים, מאוד מאורגנים. כאשר יש קישור וגם הפרדה, זאת אומרת שאני רואה את התמונה הכללית ביחד עם התמונה הפחות כללית. זאת אומרת, אני משלים את כל הפרטים לתמונה אחת כוללת. אם למשל דוגמה, קישורים בכתב היד, ככל שהקישור יותר משונה, ככה האדם יותר אינטליגנטי. בואו ניקח לדוגמה קישורים. איזה אותיות אנחנו מחברים? שין למד. קוף למד.
אלה אותיות שמחברים אותם. אבל קישורים, ככל שהקישור יהיה יותר מעניין, יותר דינמי, יותר חי, יותר זורם, זה מעיד על אינטליגנציה מאוד גבוהה. מה זה אינטליגנציה? צריך לא מעט אינטליגנציה כדי להסביר מה זה באמת אינטליגנציה. אבל כשאנחנו מסתכלים על כתב היד, אנחנו קישורים מעניינים. עין יוד, לחבר את האות עין עם האות יוד. או חט וטט. איך מחברים חט וטט? צריך אינטליגנציה. ככל שהחיבורים יותר זורמים ויותר דינמיים, ככה יש לנו בכתב היד הרבה יותר הרמוניה. אם נשים לב, בלונים למעלה באזור העליון. בלונים לא מנופחים מדי. בלונים טובים, זאת אומרת רעיונות עם חשיבה מאוד לא חשיבה חופרת. יש אנשים עוסקים בחפירות ארכיאולוגיות. הוא חושב, חושב. בן אדם שם חור, מסמר בקיר. ואחר כך הוציא את המסמר מתוך הקיר. אז הוא חושב, רגע, שנייה אחת, היה חור בקיר, ומקודם היה קיר, עכשיו יש חור, עכשיו כשאני הוצאתי את, את הקיר ואת החור, איפה היה הקיר שהיה בתוך החור? כי אם בן אדם יש לו חור בקיר, אז יש חור ויש קיר, אבל אם אין חור בקיר, אז אין קיר ואין חור. הוא חושב, חופר, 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 חופר. לפעמים בן אדם חופר מחשבות שאין להם שום משהו אמיתי וחי. כי אם בכתב היד אנחנו רואים בלונים ענקיים, זאת אומרת, ישנם מחשבות שהן פנטזיונריות, לא מגיעות למציאות אמיתית. אבל אם האזור העליון הוא אזור טוב, זורם, חי, לא יותר מדי מתלהב קדימה, אזור שתמיד נמצא במקום טוב, זאת אומרת שהאדם, המחשבות, השאיפות, הן ברמה נכונה, אמיתית והרמונית. בואו ניקח למשל דוגמה, כתב יד מאוד קיצוני, אין ספק שכתב היד שאני הולך להראות לכם עכשיו כאן הוא מאוד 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 קיצוני, אבל נראה פנטזיות מאוד מאוד מוזרות ומאוד מעניינות. אם נשים לב למשל דוגמה לכתב היד הזה, פה אנחנו יכולים לראות כתוב את המילים לא רציתי. ידידי היקרים, זה כתב אותנטי. כתב אותנטי של בן אדם. אם נשים לב, יש לנו כאן את הלא ויש לנו כאן את המילה רציתי. נשים לב למילה רציתי. לא, אנחנו רואים לראות את הלמד, כמה שהלמד הזאת עולה למעלה באזורים מאוד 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 גבוהים. הצדיק הזאת מקבלת סוג מסוים של עיגול נרקסיסטי. עיגול נרקסיסטי כזה, ביחד עם למד כזאת, מסמלת מחשבות של המחשבות האלה אין מעשיות. וזה מאוד חשוב. כי בן אדם צריך לחשוב בחיים האלה, אבל החשיבה שלו, ידידי היקרים, צריכה להיות גם חשיבה מעשית. לא רק לחשוב, חשיבה צריכה ללכת לרובד פועל. זאת אומרת שאני פועל קדימה ומה שאני עושה, אני משיג עם זה משהו מאוד דומיננטי. תכף נסתכל על כתב היד הזה, סיפור קטן לפני שאנחנו מתחילים. היו פעם אחת שני אברכים שהאברכים האלה נסעו ליפן. הגיעו ליפן. ומשהו לא נחמד קרה להם. רגשה פגעה באחד האנשים, קיבל מכה ברגל. קיבל מכה ברגל, הלכו לבית חולים. הלכו לבית חולים, אחד מהם נכנס לעשות גבס. ברגל השני מחכה בצד. הוא בן אדם שלא אוהב לבזבז זמן. כל דקה הוא רוצה לעשות מצווה. חיפש איזה מצווה אני אעשה. ואז הוא נכנס, מסתכל, רואה זקן. זקן. שוכב על מיטה גדולה. מסביב למיטה מלא מכשירים יפים, קולות כאלה, טו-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 טו. ניגש אליו, זקן מאוד מבוגר, רוצה לעזור לו. אומר לו, excuse me, you want help? I give you something, something to drink. You want something? I help you. רוצה לקיים מצווה. והזקן הזה, הגוי הזה, מסתכל עליו, חצי ככה, אומר לו, Well, I don't understand what you say. Yad hai tam hayonara. Yad hai tam hayonara. ידידנו היקר לא מבין יפנית. והוא אומר לו, יד הי תם פיונרה, יד הי תם פיונרה. לא יודע מה זה. ולפתע הוא רואה שהוא נהיה אדום. הוא ממשיך לצעוק. יד הי תם פיונרה, יד הי תם פיונרה, יד הי תם פיונרה. והוא נהיה כחול. הוא לא יודע מה לעשות, הוא לוחץ על הכפתור, להזעיק מיד את האחות. מזל שהגעתי בזמן, מזל שהגעתי בזמן. יש לי הזדמנות אולי להציל חיים של בן אדם. והוא לוחץ על הכפתור של האחות וצועק, אחות, אחות. והאדם נהיה כחול יותר וכחול יותר. הוא מכחיל ומכחיל, ופק! בית. בן אדם נפטר. מגיעים הרופאים,
מכסים אותו, חברת קדישה, זקה, בן אדם נפטר. לאחר שעה מגיעה המשפחה של הבן אדם. ארבע יפנים נמוכים קטנים, אחד עם שפם. הם ניגשים. שואלים, תגיד לי, מי היה לידו בשעה שהוא נפטר? אומרים לו, אתה רואה את היהודי הזה? כן, הוא היה שם. הם ניגשים אליו, excuse me, he say something? הוא אמר משהו לפני שהוא נפטר? אומר, כן. אומר לו, מה הוא אמר? הוא אמר, יד, היי סם, פיונרה. הם מאוד נבהלו. מיד רצו למנהל בית חולים. הוא שואל איזה מישהו, תגיד לי, מה זה יד, היי סם, פיונרה? אומר לו, אתה מוכן בבקשה לא לדרוך לי על הצינור של החמצן? הרג אותו! רצה לעשות משהו מאוד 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 טוב. אבל הרצון של המשהו הזה לעשות משהו מאוד טוב, הביא לתוצאות מאוד מאוד קשות ומאוד מאוד גרנדיוזיות. כמו שאומר הכוזרי למלך כוזר, כוונותיך מאוד רצויות, אך מעשיך תכלס בשטח. מה יצא מכל הדבר הזה? תכלס בשטח. כשאנחנו מדברים על מחשבות, אנחנו רוצים לדבר על מחשבות שיהיו מחשבות שיהיה להם עשייה. ומהר, לא לחכות. כשאנחנו מדברים על אינטגרציה, כשאנחנו מדברים על הטיפוס האינטגרטיבי, אנחנו מדברים על בני אדם שהמחשבות שלהם מאוד מיושמות בשטח, שמתאימות למציאות שקיימת בשטח. הם לא איזה שהם פנטזיות שקשורות ממקומות אחרים. שני דברים מאוד חשובים שיש לאינטגרטיבי. אם אני מסתכל על כתב היד הזה, אני רואה כאן אזור עליון מוגזם מאוד, זאת אומרת מחשבות מפה ועד הודעה חדשה, אבל אזור תחתון אין. כשיש אזור עליון מאוד חזק, מאוד גבוה, מאוד גרנדיוזי, מאוד מיוחד, זאת אומרת יש מחשבות מדהימות, אבל אם אין מעשים, בעיה מאוד רצינית. אם יש בן אדם שיש לו פוטנציאל לעשות מיליון דולר ואין לו כסף לפלאפל, איי איי איי, הוא יודע לעשות מיליון דולר ואין לו כסף לפלאפל. ידידי היקר, זה שאתה יודע לעשות דברים, זה לא אומר כלום. אתה צריך, אתה יודע מה לעשות? לעשות את מה שאתה יודע. זה לא חוכמה לדעת. זה נשמע מוזר. ידיעה לפעמים לא שווה כלום. ידיעה שווה לעשייה. אם בן אדם לומד רק כדי לדעת, זה לא כדי לעשות. כאן אנחנו נמצאים בבעיה. שימו לב למה שכתוב בפרקי אבות. פרקי אבות. מה זה פרקי אבות? פרקי אבות זה האוניברסיטה של החיים. איך לומדים את החיים. כתוב בפרקי אבות, פרק שלישי, משנה י"ב. כן, ראיתם פעם אחת בית שאין בו פרקי אבות? אין דבר כזה. בכל בית יש פרקי אבות. גם אצלך בבית יש פרקי אבות. אם אין, אז את הבית היחיד שאין בו פרקי אבות, לך תקנה. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. מי שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. וכל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. מי שמעשיו מרובים מחוכמתו. מה זאת אומרת מעשיו מרובים מחוכמתו? יש לי תוכניות. יש בן אדם, יש לו 200 תוכניות. יש בן אדם, יש לו 4 תוכניות, אבל 4 תוכניות האלה, מתוך 4, 3 הוא עשה. יש אחד, יש לו 280 תוכניות. מתוך ה-280, חצי הוא עשה, תוכנית אחת, חצי מתוכה עשה, ועוד שתי תוכניות שהוא רק חושב להתחיל בעוד שנתיים. תוכניות! ידידה היקרים, תוכניות מצוינות. אבל תוכנית צריך להיות לה לוח זמנים. לוח זמנים. לתוכנית צריך להיות לוח זמנים. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, זאת אומרת, הטיפוס האינטגרטיבי, יש אנשים הרבה יותר מוכשרים ממך. הרבה יותר מוכשרים ממך. ויש אנשים הרבה פחות מוכשרים ממך.
ושים לב, יכול להיות שאנשים שפחות מוכשרים ממך, הצליחו הרבה יותר ממך. אתה יודע בזכות מה? בזכות העשייה. ההבדל הכי פשוט. הם עשו ואתה לא עשית. הם עשו ואתה לא עשית. אתם יודעים מה ההצלחה של הטיפוס האינטגרטיבי? העשייה שלו. העשייה שמגיעה בהרמוניה. שני דברים. לעשות את הדברים מיד, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, זה מה שלמד אותנו המשנה באבות. והדבר השני, כל שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. וכל שאין רוח הבריות נוחה ממנו, אין רוח המקום נוחה ממנו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שמי שמרוצים מסביבו, הסביבה שמסביבו מרוצה ממנו, גם הוא מרוצה מעצמו וגם הבורא מרוצה ממנו. זאת אומרת, הרמוניה, אינטגרטיבי, להביא לשלמות ביני לבין הזולת, לבין כולם. לדעת איך לעשות את המעשה שכולם יהיו מרוצים. לא לבוא להציל יפניית, היי, סאם, סיונרה. אחר כך מה יצא מזה? לא משהו חזק. בואו נסכם מדידה יקרים. אינטגרטיבי, מלשון אינטגרציה. אינטגרציה מלשון שלמות. שלמות מלשון כל שמעשה מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. הטיפוס האינטגרטיבי בכתב היד, כשאנחנו מסתכלים על הדף, אנחנו רואים ניצול על גבי הדף. זאת אומרת, כדי להגיע לאינטגרטיביות, כשאתה לוקח את הדף, תנצל כל פיסה בדף. ככל שהאדם בכתב ידו מנצל כל נקודה שיש בכתב היד, הוא מרגיש יותר שמח, יותר מאושר. ככל שבן אדם כותב רווח בין שורות, רווח בין אותיות, הרמוני. זאת אומרת, לא כפייתי, זה לא צריך להיות רווח בדיוק. רווח בין אותיות, רווח בין שורות, תנועה, זורמת, חיה, הוא מגיע לידי אינטגרטיביות. לא לעשות פנטזיות יותר מדי גדולות למעלה. זאת אומרת, כאשר אזור עליון הוא ממש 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 ענק, הפנטזיות לא כל כך מתקיימות. זאת אומרת, כדי להגיע לטיפוס אינטגרטיבי, אחד הדברים החשובים ביותר שאנחנו צריכים לעשות, זה גם להתעסק עם הזולת. כשאני עוזר לך עכשיו, אדם עוזר למישהו עכשיו, הוא מוציא מעצמו את הבעיות שהוא חושב, מה יהיה איתי, מה יהיה איתי, מה יהיה איתי, מה קורה איתי, והוא מתעסק עם בעיות של מישהו אחר. אם בן אדם מתעסק עם בעיות של מישהו אחר, הוא יוצא מעצמו. אם הוא יוצא מעצמו, הוא נותן לעצמו איזשהו רווח קטן. וכשהוא נותן לעצמו איזה רווח קטן, הוא יוצא החוצה. ידידי היקרים, תזכרו, ההבדל בין העניים לבין העשירים, שלעשירים יש כסף ולעניים אין, זה הבדל אחד. הבדל שני, לעשירים יש כסף ולעניים יש פתגמים. יש להם כל מיני פתגמים יפים. ידידי היקרים, צאו מהפתגמים. במקום פתגמים, בוא נרד לעשייה. נהפוך לאינטגרטיביים, להתראות בטיפוס הבא.